שנייה. רגע, נו. יאללה, עכשיו אחד. מזל. טוב, ספיר. מה? את עוברת, מה? שלומך. שלך? אותי? אחותך. שואבת וזוכרת היום הולדת שלך, ומאחלת את כל הטוב שבעולם בשבילך. אז ספיר, חיים שלי. אני ממש אוהבת להתגעגעת אליך, ואני ממש אוהבת אותך, ומאחלת לך את כל הטוב שבעולם. כן, גם אנחנו. ואני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, ותהני, ותשארי לעצמך, ולעוד המון שנים מאושרות איתנו. איזה אפקטים אתה עושה. לעוד המון שנים מאושרות איתנו, ולאו דווקא בחול, וגם החברות שלי רוצות לאחל לך... אל תשתי שם חשיש. ראיתי שלי רק תשתי. תקני לי ירדן בגדים יפים. אוקיי, אני רוצה... זה המולדת שלה, אתה זוכר? אני, תקשיב. בסדר, אז היי, אני גם לך בגדים. שקט, אני מאחלת לה. טוב, היי, אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, הרבה מזל טוב, הרבה בריאות, ואושר ואהבה. ותהני שם, תשמרי על עצמך כמובן, אנחנו מתגעגעות עלייך פה, ואנשים פה חורשים על הארון שלך, אז כאילו... המיטה שלך ממש נוחה. גם שלי, נכון? לא, החדר שלך החדר שלך זה חדר של רוח רפאים, אוקיי? נו, את רוצה זה? זהו, ספיר. אני רוצה לה, ואז אני... אתם צריכות להעלות את זה בשלב מסוים, אני מאמין, נכון? זה אתה עושה אחר כך עוד... אז זהו, רציתי להגיד משהו בלבד, אז נו. תעשה עוד טייק, נו, באמא שלך. היי לא, אין עוד ספיר. טייק. תעשה עוד טייק, רציתי להגיד לך שלך מלא מזל טוב שאת חסרה לנו מאוד, ואנחנו מאוד מתגעגעות אליך, ואני מחכה שתחזרי ותקחי אותי לשוקו בקקאו כמו שעשיתי לפני שנסעת. ותביא לדוגמיות של חשיש. לא, מה? לא, כן, לך. זה נביא לנו כשאתה באמסטרדם לא צריך. ומה עוד? וזהו, אני מאוד מתגעגעת אליך. תעשה אותי. תאשרי אותי ככה בפייסבוק, זה ממש מעליב. וזהו? אני יוצאת לך מלא, מתגעגעת פול ומזל טוב. אחותך אוהבת, והחברות שלה. שלום.